את הפקודה R-Locus G. יש לנו מערכת בחוג סגור. נראה יפה, יש לנו מערכת בחוג סגור. נכון? זוכרים את הציור. למערכת הזאת יש כתבים, וראינו ש-K הוא נמצא, כשאנחנו כותבים את הפונקציה תמסורת, אז K נכנס למכנה. זאת אומרת, מיקום הכתבים תלוי ב-K. מסכימים? עד עכשיו, זה מה שיקרה לנו בדרך כלל בחוג סגור כשיש לנו בקר. השורה התחתונה, K משפיע על מיקום הכתבים. אנחנו שואלים את עצמנו, אבל איך הוא משפיע? זאת אומרת, עבור איזושהי פונקציה תמסורת מסוימת שאנחנו מצמידים לפני כן K וסוגרים משוב שלילי, מהו מיקום הכתבים של החוג הסגור? מ-K שווה ל-0 עד אינסוף. איפה הם יכולים להיות ואיפה הם לא יכולים להיות? והרוט-לוקוס מראה לנו. זאת אומרת, הקווים האלה, הצבעים זה סתם, זה נראה לי שזה יותר מטעה מאשר עוזר, זה הכל אמור להיות מצוין באותו צבע. הקווים האלה מראים לנו איפה נמצאים הכתבים מ-0 עד אינסוף, כמובן הוא מראה לנו את הכל, הוא חושב איפשהו באמצע, ובעיקר איפה הם לא יכולים להיות. אוקיי. מה אתה רואה פה? אני לא מבין. אנחנו רואים כאן אוסף של נקודות, למשל כאן לא יכול להיות כתבים. רגע, הטורקיז זה מה? אל תתייחס לצבעים. עכשיו, אנחנו עסקנו, אני כרגע לא מנתח את כל הרוט-לוקוס, אנחנו עסקנו רק בעניין של יציבות. אם למשל אני רושם גריד, למשל אני ארצה לעסוק בתגובת המעבר, אז זה נותן לי מפה של קווים שווי זטא ואומגה n, ואז אני מסתכל איפה זה חותך וכולי, בוא נעשה בגריד אוף. מה שעניין אותנו זה היציבות. יציבות זאת אומרת מתי המערכת היא נמצאת, חלק מהכתבים של המערכת, או כולם, או במקרה הזה, חלק נמצאים בחצי המישור הימני, ומתי לא. אנחנו רואים שהאזור הבעייתי זה איפשהו כאן. וכמובן שאם יש לנו קוטב קומפלקסי, אז יש לנו גם את הצמוד שלו. זאת אומרת, אתם רואים, הרוט-לוקוס הוא סימטרי סביב בציר הממשי והוא חייב להיות תמיד. אז בואו נבדוק מה קורה כאן. זה הציר הממשי או מדומה? ממשי. ביחס לציר הסימטרי ביחס לזה. אז בואו נראה מה קורה כאן. זאת אומרת, אנחנו רואים שכאן הקוטב נמצא, כאן יש לנו קוטב שנמצא מצד שמאל, וכאן הקוטב מצד ימין, ואיפה שזה נמצא בדיוק על הציר המדומה זה ממש מצב של סף יציבות. נכון? בואו נראה מה ההגבר שהביא אליו. אז אני לוחץ כאן קליק, gain זה ההגבר, ואני מטייל לאורך הרוט-לוקוס. אז בואו נסתכל נניח כאן. כאן ההגבר הוא 1.06, אבל המיקום של הקוטב הזה, החלק הממשי שלו הוא כבר חיובי. זאת אומרת, הקוטב הוא כבר לא יציב. אז אני צריך ללכת יותר שמאלה. ואני אסתכל כאן על המיקום של הקוטב, אז אני רואה שהחלק הממשי הולך וקטן, עד שאני אגיע בערך ל-0. פחות או יותר. כאן הגעתי כבר למינוס, אז נלך רגע יותר ימינה. זה לא רע. נניח כאן בערך. והגיין הוא עושה את זה פשוט בקפיצות, זה בין 0.183 ל-0.19, וזה בדיוק התוצאה שאני קיבלתי בראוט-הורוביץ. אנחנו נראה שתהיה לנו עוד דרך למצוא את ההגבר הקריטי ברוט-לוקוס, וזה חייב להיות תואם אחד לאחד לראוט-הורוביץ, לא בערך. יהיו דברים שאנחנו נעשה בערך ברוט-לוקוס, זאת אומרת, אנחנו נרצה לשרבט את הסרטוט הזה באמצעות כמה כללים פשוטים, אבל אחד מהעוגנים שלנו יהיה מה קורה במצב של סף יציבות, ואת זה אנחנו נוכל לחשב גם באמצעות ראוט-הורוביץ, לפעמים הרבה יותר בקלות. אוקיי? אז זה כלי טכן, אחד מהאספקטים שלו זה יציבות, ואנליטית אנחנו מצאנו יציבות גם באמצעות ראוט-הורוביץ. זה אנחנו נעשה שבוע הבא.